מקריית שמונה. מקצה לקצה. חסר לנו אוכל של בית. זה נחמד להיות במלון שבוע, שבועיים, אבל אוכל של בית אין. חסר מאוד. זהו, הנה אנחנו פה, מבשלות בכיף ביחד. אבל שפתחו את המטבח, באמת. אהבה גדולה. וזה מאוד מחמם את הלב. אני כבר חודש ושבועיים לא בבית. ומה את הכי מתגעגעת? למטבח, למיטה שלי. לבית, לפינה שלי. אני אוהבת את השקט, אני בן אדם שלא אוהבת את השקט. פה זה סוער. כל היום הילדים רצים, זה אין לך את הפינה שלך פה. ניתן לאנשים להרגיש שהם חלק מאיתנו, שירגישו כמו בבית. נרשמתי, ומשמיים אליס בא אליי, באמת. תמיד יש אוכל, תמיד אני מבשלת, אני קמה יום שישי ב4, אני מבשלת והולכת לעבודה. אני רגילה. הסיפור כזה, סוף המלחמה, אנחנו באים לעבודה. באהבה.